הסיפור הבא שאתם הולכים לשמוע הוא סיפור עוצמתי, מרגש, לא יאומן. מספר אותו תלמיד חכם ירושלמי, סיפור שסיפר אותו על עצמו, וכך הוא אומר: מעיד אני עליי, שמיים וארץ, שכל הכתוב פה הוא אמת למיטה, לא שום גוזמה ולא שום תוספת. הכל כפי מה שהיה לי. סיפור שסיפר אותו על עצמו, וכך הסיפור. 52 שנה הייתי מלמד בתלמוד תורה קריאה לילדים. היה לי את כל הכישרונות, הייתי מוכשר בזה. עד פסח כל הילדים כבר יודעים לקרוא. שיטות מיוחדות. כל אחד לפי שיטה שלו, לפי חלק בקריאה, חלק בשמיעתי. כל אחד לפי המצב הנתון שלו. שמיע היה הולך לפניי. עשרות טלפונים, מאות טלפונים הייתי מקבל בשביל שללמד את הילדים שלהם קריאה שיעורים פרטיים. לכולם הייתי מסרב. אחד הטלפונים שקיבלתי, שזה, אני לא יכול לשכוח את השיחה הזאת, אמא ממורמרת, שאומרת לי, תשמע, בני בן 8 שנים, הוא עוד לא יודע לקרוא. אני מבקש ממך, תעזור לי ללמד אותו את אמנות הקריאה. כמו כולם, כמו מאות טלפונים שקיבלתי, גם לאמא הזאת, סירבתי, אמרתי לה, מכילה, אני לא מלמד קריאה. תקחי אותו למורים אחרים. אולי האמא, אבל אתה חייב ללמד אותו. אין מי שילמד אותו. כבר הייתי בכל המורים, בכל העיר. אין מי שיצליח ללמד אותו. אתה חובה עליך ללמד בני. גברתי, אני מצטער. אם אני אלמד אותו, זה יפגע בי בתלמוד תורה, ואני לא אוכל לטפל בילדים כמו שצריך. זה יכול לפגוע בי בילדים. אני לא יכול לעזור לך. אתה יכול לבקש ממורים אחרים שילמדו בתלמוד תורה. את הבן שלי אין מי שילמד. כל מי שלימד אותו, הוא אומר שהוא לא יודע מה הבעיות שלו, הוא לא מצליח לקלוט. גברתי, אני מצטער, אני לא יכול לעזור לך. נשמע צעקה בתוך הטלפון שהאימא אומרת, אל תעמוד אדם רעך! גברתי, שיהיה לך כל טוב, וניתקתי את הטלפון. הסיפור הזה נשכח ממני מאוד מהר. וכך המשכתי ועברו שנים, 15 שנה המשכתי ללמד לילדים לקרוא עם תוצאות מרהיבות. עד שנפתחה בתלמוד תורה ישיבה קטנה, וביקשו ממני שאני אהיה שם רם, שאני אהיה שם המורה ללמד ילדים, את הבחורים הנערים הצעירים, גמרא ודברים יותר מסובכים. אחד הבחורים שאני זוכר הוא היה אברהם. אברהם לא כל כך ממושמע. מדי פעם מעיף מבט בגמרא, פעם מסתכל עליי, פעם היה לו איזה קושייה שהוא היה שואל, ואני בחריפות, אפילו טיפה בתקיפות, הייתי מבטא את השאלה שלו. כי היה משהו שלא התחברתי לילד הזה, משהו שלא, לא היה נראה לי. ככה מאז הילד שתק ולא היה מדבר מילה, אברהם לא היה שואל שאלות ולא כלום. תמיד הוא היה נראה כאחד שיש לו מה להגיד, אבל אני לא אגיד לך. חלפו שנתיים. היה לי שיעור כל יום ב10:30, מגיד שיעור, בישיבה הקדושה. הייתי נוהג קודם כל להגיע בנחת, לחדר המורים, לשבת, להכין את השיעור כמו שצריך, בריכוז. הפעם משום מה נצלי לעכב, היה כבר 10:15. הזמנתי מהר מונית, הגעתי בדיוק פחות או יותר בזמן השיעור, שכמעט הייתי מאחר את השיעור. לידי עצרה עוד מונית עם טריקת דלת. הסתכלתי לראות מי עצר ליד הישיבה. היה זה מדע מוכר, לא זיתי מי הוא. חשבתי, הסתכלתי, בסוף ראיתי שזה אברהם, אותו בחור, שלא כל כך היה מסתדר בישיבה, אברהם הגיע לפה. ומראה קצת יותר מדי חוצניק, נראה כזה מודרני. התקרבתי לראות מה הוא רוצה. אבל לתדמתי, ראיתי משהו שהוא פשוט לא יאומן. לא יעבור לסדר היום. ראיתי שהכיפה שלו היא כבר לא כיפה שחורה כמו שהיה לו בעבר, אלא כיפה שחורה גדולה. הכיפה התחלפה לכיפת אור אפורה, אפורה מאוד. אני מאוד כעסתי. כשאברהם התקרב, אמרתי לו, מה אתה עושה פה? אמר לי, אברהם, כבוד הרב, באתי להזמין את כל הבחורים לישיבה, וגם את כל הרבנים וכולם, ברוך השם, אני עומד להתחתן. אמרתי לו, איך אתה לא מתבייש לבוא בצורה כזאת לישיבה? וכזאת צעקות אני צעקתי. וצרחתי עליו, עד שכל הבחורים שהסתובבו שמה הסתכלו לראות מה הצעקות האלה. עד כדי כך שהמזכיר של הישיבה יצא מחדרו במהירות לראות על מה הצעקות. תלך מכאן, צעקתי עליו.
אברהם מאוד התבייש והלך מהישיבה וחזר בחזרה הביתה. הייתי לחדר השיעורים, להגיד את השיעור שלי, כועס ביותר, איך הוא מעיז. תמיד הוא היה כזה, תמיד הוא היה עושה מה שבא לו, אבל הפעם הוא עבר את כל הגבולות, הוא הגזים. ככה עמדתי לשיעור שלי בישיבה, ומעד מאוד זה נשכח ממני הסיפור הזה. מדי פעם נזכרתי בסיפור, מה שהיה עם אברהם, וממש אני הייתי בכעס עליו. עבר חודש, אשתי לצערנו הרב, חטפה את המחלה האיומה, ונאלצנו לנסוע לשוודיה לטיפולים. נסענו לשוודיה, חזרנו, למשך חצי שנה אשתי עברה איסורי תופת, איסורים פשוט לא יאומן, איזה איסורים היא עברה. ואני במקביל המשכתי בישיבה, ואחרי חצי שנה מספר אותו תלמיד חכם שאשתו נפטרה. מאז הלימודים בישיבה לא היו אותו דבר, לא אותם ריכוז, לא אותם חריפות, לא מה שהיה לי פעם, ואני המשכתי והתעקשתי להתגורר בביתי לבדי, אף על פי שאשתי כבר איננה. כך הוא מספר אותו תמיד חכם. אבל הריכוז אולי אותו דבר, אין מה לעשות. כמה שתמסתי, כמה שרציתי, זה לא היה אותו דבר. לאחר תקופה, 3 חודשים, נפלתי בביתי. שברתי את האגן שלי. אבל היותר גרוע זה שלא היה מי שיציל אותי. הייתי לבדי. 10 שעות הייתי בבית לבד. לא יכלתי לקום, להזיק עצה, שום דבר. לא יכלתי לצעוק, לא יכלתי להתקשר לאף אחד, כי פשוט לא יכלתי להרים את עצמי. הייתי מדמם. 10 שעות, כולי נוטף דם. נס גדול היה. לאחר 10 שעות נכנס נכדי לבקר אותי. והוא ראה שככה אני במצב הזה והוא טיפל בי. עברתי ניתוח. המצב היה לא טוב. כבר אני לא יכלתי לתפקד על הרגליים. המשפחה סעדה בי. הייתי יכול ללכת רק על קביים, לא יכולתי ללכת על רגלי. וזה כבר היה מצב שכבר הודיתי לישיבה שאני כבר לא יוכל להמשיך בישיבה הקדושה. פתאום, בוקר אחד, הרגשתי בגב שלי כאבים עזים, כאבים בלתי נסבלים. הזקנו עזרה, הרופאים הגיעו אליי הביתה והודיעו לי שכנראה זה או מהנפילה שהייתה או מהניתוח שעברת, ואמרו לי יש פתרון אחד, רק לתת לך עכשיו זריקה שמשכך כאבים וזה הרגיע אותך. עוד ניתוח זה לא בא בחשבון, לא אחת לסבוט את הכאבים האלה. האיסורים האלה כמעט היו בלתי נסבלים. יום אחד נשמעו דפיקות בדלת, המטפל הלך לראות מי זה נמצא. בחזור, שהוא בא לספר לי שיש איזה בחור צעיר שרוצה לדבר איתי, ועוד הספקתי אפילו להגיד לו אם כן או לא, הבחור כבר נכנס. אותו בחור היה מוכר לי מאוד. וראיתי שזה אותו אברהם, סיפרתי לו את כל מה שעבר עליי. סיפרתי לו על אשתי, וסיפרתי לו על הנפילה שנפלתי, וכל מה שעברתי. שאל אותי אברהם, אז בעצם התחיל כל הסיפור הזה מתי? בזמן שאשתך נגלה למחלה? אמרתי לו כן. שאל אותי אברהם, באיזה תאריך בדיוק בעצם נגלתה המחלה לאשתך? אמרתי לו, יום 3, ז' באדר. זה היה תאריך שהוא קל לזכור אותו. הרי זה הילולה של משה רבנו. נשמעה צעקה מאברהם. צעקה נוראה. אמרתי לו, על מה הצעקה שלך? מה אתה כל כך כזה נבהל מהתאריך הזה? סיפר לי אברהם, באתי להזמין אותך ליום החופה שלי. ואתה צעקת עליי וצרחת עליי והזינת אותי למרות שלא עשיתי לך שום דבר. אמרתי לו, שום דבר? ומה לגבי הכיפה שלבשת באותו יום? איך רעזת לבוא ככה לישיבה? למרות שאתה יודע את הכללים של הישיבה, של הישיבה אסור לבוא בכיפה כזאת, בלבוש כזה. אמר לי אברהם, דבר אף מדבר. ואז אברהם נזכר. הוא אמר, אני אספר לרב מה קרה. אני באתי להזמין אתכם לישיבה. עליתי על מונית. היה רוח חזקה. הנהג רצה לעשן סיגריה. פתח את החלון. מה שקרה שהרוח הרימה לי את הכיפה, והכיפה שלי עפה מחוץ לחלון. הנהג עצר חריקה חזקה ורץ לכיוון הכיפה. גם אני רצתי אחריו. אבל המצב היה כבר שכבר 10 רכבים דרסו אותו. הכיפה כבר הייתה דהויה, כבר הייתה לא משהו, אבל אין ברירה, לא היה לי כיפה אחרת, שמתי אותה לראש.
באותו תאריך, זן והאדר, שהתגלתה המחלה הנוראה לאשתך, באותו יום, זה היום החופה שלי. אני אומר לך את האמת, אני כל כך הקפדתי עליכם. עשרות פעמים, אני התפללתי לבורא עולם, שישלם לכם על מה שגרמתם לי, על העוול שגרמתם לי, על שסוף סוף אני מתחתן. וזה מה שקרה. אני לא יודעת שזה מה שיקרה הרב. והתחיל לפקוט, אברהם התחיל לפקוט. המשכתי, כך מספר הרב. לשאול אותו, אברהם, למה הגעת לכאן? ספר לי אברהם, אמי, כמו שאמרתי לך, שלושה ימים, כל יום, יום אחרי יום, מבקש ממני שאני אגיע אל הרב, להגיע אליך. שלבקש ממך, שאני מוכר אליך, ואמי מוכרת לך, על מה שעשית. וגם אח שלי, הגדול, מאיר, גם מוכר לך. שאלתי, כך אומר הרב, מה קשור מאיר? מה, לאחיך? מה אני עשיתי לאחיך? אמר אברהם, תאמין שאין לי מושג, רק מה אני יכול לספר לך על, על אח שלי, מאיר הגדול, הוא הגדול ממני כמעט בעשר שנים. והוא עד גיל 11, לא ידע לקרוא. לאחר כמה זמן, ברוך השם, כבר מאיר ידע לקרוא. למה? כי היה איזו שיטה חדשה שפיתחו אותה באיזה מקום למוסד מיוחד לקריאה. וככה לימדו אותו לקרוא. הקבעיה שזה היה במוסד שהוא לא היה שומע תורה ומצוות. ומאז האחי התחיל להידרדר וירד וירד. בגיל 17 הוא כבר ירד מהישיבה לגמרי ועזב את כל היהדות. שאלתי אותו, אולי לימדתי את אח שלך קריאה? אמר אברהם, את האמת שאין לי מושג? רק מה שאני יכול להגיד לך, שאם היא כל הזמן הייתה מתלוננת על איזה מלמד אחד, שאיך הוא העיז פנים לסרב להציל את הילד שלי. איך ירא שמיים ככה מתנהג? איך הוא לא מרחם? הסבטתי את המצב. הסבטתי את המצב של הבן שלי, כמה הוא במצב לא טוב. איך הוא לא מרחם? עשרות פעמים התלוננה לפניי. ואז הבנתי בעצם שהוא דיבר עליי. הבנתי את המצב. אמר לי אברהם, אז לכן, אמי ואני, ואח שלי הגדול מוכנים לך. ומאז, באותו יום, ככה מספר הרב, אני התחלתי לחזור לעצמי. הכאבים שהיו לי בגב נעלמו. התחלתי להשתקם. התחלתי ללכת על הרגליים שלי עם הקביים. התחלתי לחזור לעצמי. ואז אני הגעתי למסקנה. כמה אני צריך לתקן את עצמי. התחלתי לחזור אחורה, על כל העבר שלי. איך הייתי בכוח שלי, ולא שם לב בדברים הקטנים, הדברים החשובים האלה. שם כאלה דברים גדולים. באדם לחברו, לראות כל אחד הטוב שלו. ואחד הייתי שומע עכשיו, אני מתחיל ללמד ילדים שיש להם בעיות קריאה, לא תשלום, למרות שיהיה לי קשה, למרות שזה לא יהיה לי קל, אחד הייתי שומע עכשיו, ללמד אותם תמות הקריאה. ולמדתי מזה דבר גדול, כמה אני צריך לדון לכל אחד לקו זכות. וביקשתי לספר את הסיפור הזה, ולהפיץ אותו כמה שיותר. מהסיפור הזה אנחנו לומדים, עד איפה הדברים עומדים, עד איך אנחנו צריכים לדון לכל אחד ואחד לקו זכות. לא משנה איך הוא נראה, לא משנה מה הוא נראה. לפעמים אתה חושב שהלכה, היא אומרת נגד מה שהוא עושה. אבל לפעמים זה לא נכון, כי זה כל אחד לפי איפה שהוא נמצא, לפי איפה שהוא מונח. אתה לא יודע מה הוא עובר עליו, אתה לא יודע מה הוא. לכן עלינו רק לדון לכל אחד לקו זכות. לראות את הטוב שבכל אחד. ולרחם על השני, ולעזור לכל אחד ואחד שאנחנו יכולים, ואף פעם לא לחשוב על עצמך. למען הצלחה של מאיר בן מרים, אנא להפיץ לסרטון הזה, כמו שגם הגדול דור ביקש, שכולנו נזכה ביחד לגאולה השלמה, אמן כן יהי רצון.